הפרק התיאטרלי שלנו הפעם הוא פרק ממש מן החיים. תיאטרון ישראלי-פלסטיני הראשון בירושלים מציג את Take Away, המתרחש דווקא במזבלה העומדת על מקום קדוש. שלום למייסדי התיאטרון, הדוקטור בונה דבורה הברמן וקאדר הריני. שלום לכם. שלום, ערב טוב. ובכן, ספרו לנו, אולי נתחיל לאט בסיפור של הפרויקט הזה. הפרויקט התחיל בכנס שקוראים לו מדברים אומנות, שמתרחש מדי שנה בירושלים, מפגש בין אומני במה, במחול, מוזיקה ותיאטרון, ואנחנו הכרנו שם בפעם הראשונה לפני 5 שנים, וזה לקח לנו 3 שנים של מפגשים כאלה עד שהתחלנו לעבוד באמת ביחד. כן. ומה הרגע שלך? מהיכן את מגיעה? אני מגיעה מרקע אקדמי, האמת, באתיקה, אבל גם עסקנו בתיאטרון. אני עם קבוצה שאני הקמתי באוניברסיטת ברנדייס, ושם אנחנו לקחנו את הבעיות הקשות בחברה, ועבדנו עליהן, הן בטקסט והן בחברה. ומתוך זה יצרנו תיאטרון. וכאן אני עושה את זה יחד עם קאדר. ניישם את הדברים האלה הלאה, כן. קאדר הריני, ספר לנו איך אתה הגעת. כן, בדיוק, כמו שאמרה בונה, זה דרך כנס מדברים אומנות, זה התחיל לפני 5 שנים, האמת אני הגעתי למדברים אומנות במקרה, זה לא התכוונתי להגיע, אבל יזמינו אותי לשם, ואמרתי, אני הולך לבדוק. אתה ירושלמי? ירושלמי, כן. אז הגעתי לשם ובדקתי כמה, כאילו, הגעתי לכנס ואני לא ידעתי מה הולך לקרות. זה היה ממש במקרה. זה מה שטוב בכנס כנראה. כן. והכרתי את בונה שם. ולקח לי 2 עד שהתחברנו אחד לשני, אחרי איזה 2 והחלטנו לעבוד יחד. כן. עכשיו, איך נולדה, נגיד, ההצגה הזאת, איך זה קרה? איך זה התממש? איך זה הגיע משלב ההיכרות לשלב המעשה? זה הגיע מחוסר הסכמה ביני לבין בונה, שהיא הגיעה ממקום שונה לגמרי מאיפה אני הגעתי. וכל ההתנגשויות והפיכוחים והדיבור בו ושם, אז התחלנו לראות משהו שאנחנו אפשר... בוא נראה שנייה אחת את ההצגה ואז נמשיך לשוחח. אז קודם נספר לנו מה ראינו, ואחר כך נמשיך לדבר על הכללי. ראינו דנה קלייזר, השחקנית איתי, ועוד כמה שחקנים, אבל מה שראינו רגע זאת דנה, שהיא עברה תהליך מאוד חשוב איתנו, כבר 2 פלוס. זה תהליך מאוד חשוב, זה מעבר למחזה, כי אנחנו עשינו מלא סדנאות, ומלא מחקרים, והרבה בדוקות והתנגשויות ודיבורים בו ושם. אז דנה אחת מהשחקניות החשובות במחזה הזה, כי היא עברה תהליך חשוב איתנו. אז מה מת העלילה? אמרתי רק את המילים של מזבלה על מקום קדוש. כן, אנחנו עוסקים בזבל, האמת, היחס הזבלי כלפי האדם, הזולת, וגם כלפי הסביבה. אז יש איזו שכונה, שבתוך השכונה הזאת מתגוררים אנשים, כל אחד עם הסיפור שלו, בדרך כלל בורחים ממקום כדי להגיע למזבלה ולהתפרנס ולהתקלקל. עכשיו, הגיעה איזו אישה שהיא יזמת עסקים מבחוץ, והיא רוצה לפתח את הקרקע ולבנות שם ולהקים שם גדר. עכשיו, זה מעורר בתוך המזבלה, בתוך השכונה הזאת, הרבה התנגדות וקושי, גם במתח בין אנשים התושבים, ויש לנו גם שחקנית, דמות של זריפה, שהיא בת בערך 3,000 שנה, והיא מכירה את כל דרכי הארץ, כל השפות וכל הידע, גם מהקרקע עד לשמיים. והיא שם כדי לעזור ולעודד, אבל זה לא עוזר, כי הרי המתח בזוגיות והמתח בין השחקנים, שזה בעצם פלסטיני וישראלי, עולה ועולה. ואנחנו גם צוחקים על המתח הזה, ואנחנו בודקים את העמדות של כל אחד. כן, אז מה זה אומר, זה באמת קאדר שהמציאות ותיאטרון מתנגשים אחד בשני, או משתלבים אחד בשני? איפשהו כן. כאילו, אני ובונה תמיד
אנחנו לא מסכימים על 90% מהדברים. כן, אז מה עושים כשלא מסכימים? יוצא יצירה כזאת. איך למשל? נגיד, מחזה צריך לכתוב, צריך ששחקנים יגידו דברים, צריך להוביל עלילה ממקום אחד למקום שני, איך עושים את זה? אז זה נקרא workshop theater, תיאטרון הסדנה. אנחנו מעברים סדנה למשך 2 עבדנו עם הרבה אומנים, ואנחנו, אני וקאדר, ישבנו יום ולילה על החומר הזה, עשינו ניסויים, בדקנו את כל מה שמתרחש, עד שהגענו לעלילה הזאת ולעבודה הזאת, ואז התהליך של ביום, זה נמשך המון שנים. ואתה הבאת איתך גם חברים אחרים מרמאללה, ממקומות אחרים? קבוצת וואי תיאטר היא התחילה בכמה אנשים, זה 4-5 אנשים, ועד שהגענו לקבוצה ענקית, יותר מ-30 או 40 בן אדם, פחות או יותר 30-40. קבוצה שלכם 30-40 נשים, שכולם בעצם משחקים בהצגה הזאת? בהצגה הזאת רק 5 שחקנים, 4 על הסטייג', ויש... כאילו מעבר לסטייג' יש עוד אנשים שעוזרים לנו, כאילו אם זה תאורה וסאונד ובימוי והרבה דברים אחרים. במחזה הזה רק 4 שחקנים על הסטייג'. לפני זה היה לנו גם כן איזה מחזה, היה לנו 12 משתתפים על הסטייג'. אז הקבוצה שלנו פחות או יותר מעל 30 בן אדם, ואנחנו מתרחבים. מה היחס בין פלסטינים וישראלים בערך? מזה בחינה? אנחנו שומרים מאוד על האיזון. כמה? אנחנו תמיד על השיווי, גם שיווי נשים וגברים, גם אנחנו שומרים. כן, אנחנו מאוד מקפידים שיהיו נשים פלסטינאיות, וזה דבר לא פשוט. ואין התנגדות מצד החברה, מצד המשפחות, מצד הסביבה, הרי זה דבר שבנפשנו כל כך, כלומר, אני זוכר ניסיונות קודמים שלא הצליחו כל כך. זה הכי קשה. האמת שאנחנו מתמודדים עם הקשיים של החברה בתוך הקבוצה, וזה לא דבר חלק, זה דבר של מתמיד. כדי להחזיק את הקבוצה צריך ממש להתאמץ ולמצוא את המקום המיוחד הזה. אתם מתעדים את עצמכם? מצלמה? אתם מתכוונים לעשות איזשהו פרויקט קולנועי, גם סרט? או הכל רק על הבמה בינתיים? האמת שיש איזו אישה צלמת שהיא רוצה לעשות מהפרויקט סרט דוקומנטרי, אבל הכוונה שלנו באמת להדגים את האפשרות לא רק להתמודד עם הקושי, אלא באמת ליצור מתוך המתח הזה יצירה חדשה. ואיפה אפשר לראות? כן, לפני... תזמינו את הצופים להגיע להצגה. להזמין, אוקיי, אנחנו נזמין, אבל לפני יומיים היה לנו מופע בימקה, והיה מופע מאוד מוצלח, מבחינת קהל, מכל הבחינות, היה מאוד מוצלח. יש לנו ב-26 בצוותא בתל אביב. בשעה 8. בשעה 8 כמובן. ויש לנו בתיאטרון החאן ב-29, בשעה 6 ו8 וחצי. 2 מופעים באותו יום. נפלא. ואנחנו נחשוף את התהליך הזה של הקהל. מאוד יפה. תודה רבה והרבה הצלחה. תודה רבה. תודה רבה לך. ערב טוב. ערב טוב. להתראות והצלחה.